רגע, עבר לעניין אחר, כבר אני חוזרת אליך העניין הזה. יש הרבה אנשים שרואים עכשיו את המצב בשוק, מתלבטים האם זה הזמן לקנות, כי בכל זאת אנחנו רואים ככה, יש מקומות שאפשר למצוא בהם מציאות, יש מקומות שזה, וחלק אומרים, לא, אנחנו יושבים על הגדר, עוד לא הזמן, עוד מעט ירד עוד יותר. מה לדעתך? מדברים על דירות, על מגורים. על מגורים, כן, סליחה. נכון? עשינו טוויסט כן, כן. כבר נחזור למשרד. אז תראי, הבעיות העיקריות של הענף לא נפתרו. יש אומנם מעטה, ויש מוכרים פחות דירות בחודשים האחרונים, אבל הבעיה, מה שהצליח לדכא את שוק הנדל"ן זה בעיקר הריבית, ואני חושב שגם זה מה שיעיר את שוק הנדל"ן חזרה. עכשיו, מי שוותיק כמוני זוכר שנים שבהם השוק היה מת. בשנת 2000, דיברתם על שנת 2000, לא משנה כמה הורדת המחיר, טלפונים לא צלצלו משרדי המחירות, לא עזר שום דבר, לא יכולת למכור קרקע, לא יכולת למכור דירה, גם אם המחירים ירדו ב10% ו15%. היום המצב הוא שונה. כשחברה נותנת הצעת ערך טובה, עושה איזושהי הנחה, מיטיבה עם תנאי התשלום, השוק מגיב, ויש לזה המון דוגמאות. הדוגמה הכי בולטת זה מה שקרה בשדה דוב בחודשים האחרונים. כשהייתה הצעה טובה, מאות דירות נמכרו בתוך מספר חודשים, ואני מכיר את התופעה הזאת גם ביפו במקומות בפרויקטים מסוימים, בירושלים, ברחובות, בכל מקום שאנחנו עובדים, איפה שהייתה הצעת ערך טובה, השוק הגיב. עכשיו, מה קורה היום? כשאתה רוכש ומתלבט אם לקנות דירה או לא לקנות דירה היום, אם זה הזמן או לא הזמן. ברגע שהריבית תרד, השוק יתהפך, והוא מתהפך מהר מאוד. כשהשוק עולה, הוא מזנק קדימה. אתה לא יכול להגיב בשלב הזה. מי שחכם הולך ועושה צעד לפני. הבעיות העיקריות של הענף לא נפתרו. זאת אומרת, יש לנו עדיין מחסור בדירות. זה שיש 80 ומשהו אלף דירות במלאי, זה לא מרגש אותי, כי זה מלאי שיבלה ברגע שהביקוש יתעורר. מדינת ישראל צריכה 70 אלף דירות בשנה. ה-80 אלף דירות האלה הם לאכלוס ל3, 4, 5 שנים. הם יבלו מהר מאוד. אז יש לנו מחסור. מצד שני, עליות הבנייה והמחסור בכוח אדם ועליות הביצוע הגבוהות נשארו בעינן. אולי גם הם ישתפרו כשהמלחמה תיגמר. אולי, אבל כרגע זה המצב. אני לא בטוח, אני לא חושב שיחזירו פלסטינאים לשוק כל כך מהר, גם אם המלחמה תסתיים. אולי הטורקים יחזרו למכור לנו, נגיד שזה יעזור. בעיה נוספת שיש לנו זה בירוקרטיה, גם היא לא נפתרה. היום פרויקט פינוי-בינוי, מרגע שמתחילים אותו ועד שהוא יוצא לשוק, זה 10 שנים ויותר. זה לא נפתר. המון פרויקטים נמצאים בתהליכי רישוי כבדים. אז הבעיות לא נפתרו, ולכן ברגע שהריבית תעשה תנועה לכיוון השני ותתחיל מגמה של הפחתת ריבית, אני מעריך שהשוק יתעורר, ולא רק יתעורר, תהיה קפיצה. ולכן, לשאלה שלך, היום זה הזמן, לפני. גם היום, מי שניגש לקנות דירה, מחירי היזמים מוכנים לעשות צעד לקראת הרוכשים, מה שלפני שנה הם לא היו מוכנים לעשות. יש הנחות, יש מבצעי מימון, יש תנאי תשלום נוחים. ברגע שהשוק מתהפך, זה ייגמר. לכן, מי שיש לו את היכולת, אני חושב שהיום, רגע לפני, לא להיות עם העדר, ללכת נגד המגמה, לנסות לעשות היום, להשיג את העסקה הטובה, ולעשות רגע לפני שהשוק משתנה. אסף, כן, סליחה. ככה, התפורסמו כל מיני נתונים מעניינים לגבי שוק הדיור לאחרונה, מה ככה, איזה מגמות אפשר לראות? קודם כל, ככה, אם להתייחס לדברים שנאמרו פה, יש משפט שאני מאוד אוהב של וורן באפט, שאומר שכולם חמדנים תהיה זהיר, וכשכולם זהירים תהיה חמדן. אני חושב שזו תקופה שאני רואה מהפוזיציה שלי כמנכ"ל של חברת מימון, שאני רואה לקוחות מתוחכמים, מחפשים ומוצאים הזדמנויות מאוד מאוד מעניינות, ממשקיעים, דרך אנשים פרטיים וזוגות צעירים שמקבלים החלטה לא לשבת על הגדר ולחפש את ההזדמנויות המעניינות. זאת אומרת, יש תקופות שבהן אתה אומר, וזה היה עשור, משנת 95 עד אזור של 2004 ותחילת תהליך של הורדות הריבית, אז היה כמעט עשור שבהם המחירים לא זזו והייתה ירידה, נדמה לי של 25% ירידה ריאלית של מחירי הנדל"ן במדינת ישראל, ועדיין אי אפשר היה למכור דירות. היום התקופה היא שאפשר למצוא עסקאות מצוינות, צריך להחליט, לקבל החלטה לרדת מהגדר, צריך לעבוד בזה, ואני רואה אנשים שמקבלים החלטה, מחפשים ומוצאים הזדמנויות פנטסטיות. איפה הם מוצאים את ההזדמנויות? אצל קבלנים שתקועים, אצל דירות להשקעה, באזורים ספציפיים, איפה נמצאות ההזדמנויות? אז אנחנו רואים, וזה גם ראיתי היום איזשהו נתון שמאוד מעניין בעניין הזה, שחלק גדול מהמשקיעים שנכנסו בתקופה שכולם היו חמדנים, מוכרים היום בהפסד את הנכסים. ראינו שהתפרסם נתון ש10% מהמשקיעים שמכרו ברבעון האחרון, מכרו בהפסד ריאלי. מה שכן, אנחנו רואים שבעצם לכל רוחב הגזרה, אני לא יכול להגיד על אזורים ספציפיים, ואני לא יכול להגיד שזה רק אצל קבלנים או רק בשוק יד שנייה. אתה צריך להבין, להחליט, לקבל החלטה עם עצמך, איזה אזור מעניין אותך, איזה סוג של נכס מעניין אותך, ולהתחיל לחפור, להתחיל לעבוד, להבין מה המחירים הריאליים באותם אזורים,
ולהתחיל לחפש הזדמנויות שהן מתחת לאותו המחיר הריאלי של אותו האזור. אני עובד בחברת מיטב, שזה בית השקעות, ואחד הדברים שאני למדתי במהלך השנים, שאי אפשר לחפש את נקודת הפיתול, את הנקודה שבה המחיר יהיה הכי זול. אם יש הזדמנות, ואני חושב שהיום יש הזדמנויות, אתה צריך חד משמעית לנצל את אותן ההזדמנויות. אז זה גם בדירות חדשות, לחפש את הקבלנים שצריכים למכור ורוצים למכור ומוכנים לתת הטבות משמעותיות. זה גם בשוק יד השנייה, אנשים שנמצאים בפוזיציה שהם חייבים למכור, לדוגמה כאלה שקנו במבצעי ה-20-80 והדירות עכשיו מבשילות, פתאום מחויבים למכור, חייבים לממש את הנכס הישן שלהם, ואז צריכים למכור גם במחיר של הפסד. וזה יכול להיות גם באזורי תל אביב, ששם אנחנו רואים ירידות חד משמעית, אבל גם באזורי פריפריה. אז תנו לי רגע המלצה טובה. בדירות להשקעה, בשונה מדירה למגורים, שבה אני אומרת, אני רוצה לגור ברמת אביב, לא מעניין אותי, ואז צריכה להסתדר עם מה שיש. בדירה להשקעה אני אומרת, אני רוצה איפה שיצא לי מזה משהו. עכשיו, השוק הוא גדול, אי אפשר לדעת, לדרום, לצפון, יד ראשונה, יד שנייה, קבלנים, לא קבלנים, איפה אני מתחילה? אני אנסה לענות לך על זה. קודם כל, התקציב שלך. אוקיי. הוא קובע לך מיקום. זאת אומרת, אם יש לי 5 מיליון שקל להשקעה, אז אולי אני יכול לשחק גם בתיק בשוק של תל אביב, אבל אם יש לי 2 מיליון שקל... ב5 מיליון שקל אני בקושי יכולה לשחק בשוק של תל אביב, אני יכולה לשחק 3 פעמים בשוק בבאר שבע, נניח, או אפילו יותר. נכון. אז גם פה אני